בוקר טוב, אני מאוד נרגש להיות בפתיחה של המעבדה שלנו, של החדשנות, מעבדה של נקסט סיליקון ופרטנרים כמו אקסייט, יוניפבריקס והילו, המעבדה הלאומית שבה כל חוקר במדינת ישראל יכול לבוא ולהשתמש ולחקור. עבדנו 7 שנים בשביל להגיע לרגע הזה, ואנחנו מקווים שכולכם תשתמשו בה. זה מיילסטון מאוד מרגש, גם ברמה האישית, אני חושב שגם ברמה הלאומית. מדובר היום הרבה על ההובלה העולמית של AI ואיפה ישראל נמצאת. טוב לראות את התעשייה מתרוממת. עכשיו הציפייה היא לראות את האנשים באים בשערי המעבדה ומתחילים להשתמש בו. ומה שאתם נמצאים פה זה בעצם במעבדה של הברינגאפ, מדינת ישראל. כשהשבבים מגיעים, אנחנו שמים אותם בעצם לתוך סוקט ומדליקים את זה, ואז מה קורה? כלום, הכל לא עובד. רגע, למה המנורה הכי קרובה אלינו לא דולקת? ואז אתה מבין שמי שחיוות את המעגל חיוות את זה הפוך. ברגע שהכרטיסים האלה עובדים, אנחנו הופכים אותם לפרודקט. המעבדה נבנתה בחניון, וזה מאלץ אותנו לרוחב של מעבדה של 5 מטר, שזה האורך של החנייה. אנחנו בנינו 2 כלובים, את כל השטח שאנחנו תכל'ס צריכים לקרר זה אותו מסדרון שאתם רואים בפנים, שהוא יחסית קטן. למעלה יש סוויצ'ים של ניהול, זה השרתים שהם מיוצבים נקסט סיליקון. יש לנו פה שרת של DDM, חיישני טמפרטורה, גז, אוויר, זאת הקלה. ברוכים הבאים לכנס HPC AI, שמחים מאוד לארח אתכם פה, אנחנו היום נשמע כמה הרצאות. אנחנו היום נמצאים בחזית הטכנולוגיה בתכנון שבבים, שזה לא פחות חשוב מטכנולוגיות ייצור. אנחנו חייבים להשקיע בתכנון ששם אנחנו חזקים. הכנס הזה של כל כך הרבה אנשים שבאו לכל התעשייה הישראלית והאקדמיה, זה מבחינתי הישג גם למדינת ישראל, גם לרשות החדשנות, גם לנקסט סיליקון. בתעשייה הישראלית יש הרבה מאוד צורכי חישוב שעד היום לא נענו. אני מאמינה שהמעבדה הזאת תסייע לסגור את הפערים האלה. Prior to this in Israel, I think it's been very difficult to get access to those types of resources. We would definitely be, hopefully, one of the first users. This is a game changer for the country for research, so it's super exciting, very, very strategic for the country going forward. אנחנו מאוד גאים בשיתוף פעולה הזה, חושבים שהוא יכול להביא טוב לישראל וגם לעולם. ציון תצא תורה ודבר הבינה המלאכותית מירושלים, גבעתיים.